אתם רוסיות? אנחנו ארגנטינאיות! ארגנטינאיות! אז לא אמורה לאהוב חורף, אידיוטית, מה יש לך? את ארגנטינה זה שבט! יפה, את ארגנטינאיות ואת אוהבת חורף כי יש מעיל? למה? לא הבנתי בסוף מה הסיבה? כי כיף. כי כיף. כן, אבל מה כיף? זו השאלה, למה הכיף? לא מזיעים. שתיהם ביחד מוח אחד זה. לא מזיעים, וכיף, נכון, ומה הכיף שלא מזיעים? כן, אבל מה הכיף? יש לי כיף! אבל מה הכיף שלא מזיעים? מזיעים אומרים, לא מזיעים, זה בסך הכל... אני יכולה לחיות בלי המזגן. את יכולה לחיות בלי המזגן? זהו. כן, אמרת את זה עוד פעם, זה כאילו... כאילו שמתי מכונה בבובו של... כמו של הילדה, I love you, קל לי, אני מזיעה, שמה מעיל, קל לי, כיף, אני שמה מעיל. איזה חמודת אתם. אני אמצא, אתם ברווקות אתם? לא. לא? אמרת כן ולא, גברת, משהו פה קורה, משהו פה לא עובר לי ב... אתם רווקות או לא? שכחת שיש לי חבר. שכחת שיש לך חבר? תדע לך שיש היום סוגים של רפואי, אחי? שהמוח שלך, זה צבבוה, יש לי חבר, אין לי, כיף לי, קר לי, ממעיל. הוא מחמם אותי בלי מזגן. מלצרית ובייביסיטר? כן, איפה את ממלצרת? באירועים. באירועים? אוי, זה הכי גרוע. סטודנטית, באמת? מה, אתם משלימות אחת השנייה? לא הבנתי מה קורה בה. זה כאילו חצי עונה שלה, חצי עונה שלה, מה? אני עובד באירועים. זה בייביסיטר, שומד ילדים. איזה חרוד. סטודנטית, למה את לומדת? מדעי התנהגות והתמחות. רגע, אני אתרגם מעברית לטמטום, רגע, שנייה, זה... מדעי התנהגות והתמחות. אי אפשר לקחת אותה רציני ככה, את לא... בחיים לא תהיה עורך דין, הלקוח שלי, הוא נצק, אבל לא באמת נצק, הוא נצק. הבן שלי סיפר לי השבוע בדיחה, אמר לי, למה קרוב וקרובית לא יכולים להתחתן? כי הם קרובי משפחה. לא, חורף זה כיף. חורף, למרות שהדבר הכי כיף בחורף באמת אבל, זה? מעיל. מעיל? יש לך בן זוג, אני מסדר לך היום מישהו. מה, קר לי, מעיל, יש לי מעיל. אה, יופי, אני אזיין אותי. אתה מה איתך? אתה דווקא חמוד, בן כמה אתה? 19? יש לך חברה? רוצה להכיר? אפשר אותו. בת כמה, ארגנטינאי, בת כמה את? 25. 19? כן, נו, היא אמרה שהוא 19, היא 25, היא אמרה שעושה בייביסיטר, לא? 25, מה את... אוקיי, בוא נמצא לך, את רוצה למצוא לך? אני תדע לך שאני שידחתי כבר 4 זוגות... לא, כי כולם התגרשו. אבל אני לא יודע, קבוצה גרושים גרושות. גרושים גרושות לא ללכת להופעה של בדיג'י, זה היה...